שאלה שכרגע, לא אתם יודעים כמה יצאו לסרגרו? 20 מנהלים ומורים יצאו לסרגרו כדי ללמוד את הנושא של ההייטק, כולל יסודי, נכון? כולל יסודי, שאני מניחה שאתם כולכם מכירים את הרעיון ואת השיטה והכל ייכנס בעיר, ואנחנו נהיה, אני מקווה, עיר ניסוי ייחודית מאוד במדינת ישראל בנושא של הייטקאי. אני לא אכנס כמובן מה זה ומה, אני מניחה שאתם יודעים, אני לא, אז לא אני אסביר לכם כאיש הקשר. ביקשתי סקירה, נכנסים לקראת החג לעבודות אינטנסיביות, בעצם נכנסנו כבר אתמול ושלשום, פשוט כי אני גם יכול המועד לבקר קצת במוסדות, לראות את העבודות של השיפוצים, אז ביקשתי לראות באמת מה היקפי העבודה. אז אני רוצה לספר לכם שאנחנו עסקנו בנושא של טיפול וטיפול ובינוי באמצעות החברה הכלכלית ב-16 בתי ספר. יש לנו שיפוצים וטיפולים של 23 אתרים, שזה כולל בתי ספר וגני ילדים, כולל הנגשה. אנחנו מקדמים את כל נושא ההנגשה בצורה מאוד משמעותית, כי מאוד חשוב לנו נושא ההנגשה. כל נושא של פיתוח של חצרות, אני ביקרתי בגני הילדים וראיתי שיש לנו בעיה בנושא של פיתוח חצרות, היום גם דיברו איתי על הנושא של המועדוניות. אנחנו הולכים להיכנס לנושא הזה בצורה אחרת, כי יש בעיה עם הנושא של דיון בגני הילדים. החברה לא יכולה לעמוד בדרישות שלנו, לא שמבצעת את זה. אנחנו חוזרים להתקין את מתקני הסל. אתם יודעים שהיה אסון בתל אביב עם מתקן סל, אז אנחנו, למרות שאצלנו מתקנים במצב טוב יחסית בתל אביב, בכל זאת החלטנו להסיר את כל המתקנים ולהתקין מתקנים חדשים. עכשיו אתם יודעים שגם המתקנים החדשים, יש בעיה עם התקן שלהם. אנחנו בכל זאת קיבלנו אישור לגבי המתקנים שאנחנו מתקינים, עכשיו במהלך החג יתקינו את מתקני הסל. בתל אביב כבר התקינו. בתל אביב התקינו, אני עובד במקרה חבר'ה, עזוב אותך, אני לא עכשיו... ניסי. אתה יודע מה? אני אקפיא את זה עכשיו, אתה יודע למה? הולכת להיות שנה קשה. ברגע שאושר התקציב, הראשונים שנפגעים זה החינוך, בעשרות מיליונים. ואני לא רציתי להגיד את זה עכשיו, אני אומר את זה. החינוך הראשון שיפגע. כי משרד החינוך הולך לתקצוב דיפרנציאלי. ותקצוב דיפרנציאלי, זאת אומרת שילדי חולון יקבלו פחות מילדי בת ים, ויקבלו פחות מכל עיירות הפיתוח. הכספים יועברו מפה, כל הערים, הייתי אומר, המאוזנות, לטובת אותם ערים. מדובר בעשרות מיליונים. מאחר ואני לא אכנס לגירעון, אני מודיע לכם כאן ערב חג, שזה החלטת ממשלה לקצץ בחינוך שכולל בתוכו את ילדי חולון. אז זה להביא לידיעתכם. אז כשאת מדברת על תקציב, אין תקציב, אז יש לך, עוד הצלחנו להרוויח את הקטע הזה של החג הזה. אז אני לא מבקש מכולם לא להבטיח שום הבטחות. זה מה שצריך לעשות בחג, תגמרו, וזה נגמר העניין. צריך לדעת, הם חייבים להבין את זה עומדים. נראה לי פה שאנשים לא קודמים. אבל זה לא מדויק. הממשלה עוד לא יודעת את החוק, זה רוצים, זה הכוונה, וגם במידה ובאמת יהיה קיצוץ. הקיצוץ גם צריך לבוא, חשבון דברים אחרים גם, לא דבר ראשון לחינוך. תקשיב, אני ראש העיר שלך. מי שצריך להחליט על החינוך, זה לא ראש העיר, אלא משרד החינוך, על פי חוק. מי שמתווה את המדיניות הפדגוגית המקצועית, זה משרד החינוך ולא עיריית חולון. זה שראש העיר החליט להשתולל ולהוציא 200 מיליון שקל מהארנונה של התושבים, ואתה מדבר על סדרי עדיפויות, כאשר 120 וכמה מיליון זה רק לחינוך הפורמלי של שעות הבוקר, ועוד 70 מיליון לשעות אחר הצהריים. 200 מיליון שקל מוציאים מהארנונה לטובת החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. זה כדאי שתפנימו מהר מאוד. זה לא יהיה. זה בסדר. לא, זה לא בסדר. זה בסדר ברור. לא, כדאי שתדע. זה התושבים משלמים בשביל הילדים שלהם. התושבים משלמים לא לשירותים ממלכתיים. יש הבחנה ברורה בין שירות
מוניציפלי, תרשו לי רגע, לא להתבלבל לרגע, יש שירות מוניציפלי ויש שירות ממלכתי. שמתי לב שאתה מבין יותר ממני, אבל תן לי להסביר להם. חבר'ה, בואו לא ניכנס להערות, בבקשה, באנו להרים כוסית לחג. נכנסתם מלחמה לא בבקשה. חבר'ה, תקשיב טוב, שאלת שאלה, זרקת הערה לא במקומה, אני עונה לך. אני לא אוהב שחיה, אבל כדאי שתדע. כשיש הסכם שנכתב על תקצוב דיפרנציאלי בין מפלגת יש עתיד לבין ישראל, איך קוראים לזה, הליכוד? ביתנו. חתום הסכם קואליציוני, והיום אני בא בישיבת חירום של מרכז שלטון המקומי, כולל פורום ה-15, כולל המועצות האזוריות, להחליט על מאבק כנגד הניסיון הזה לקצץ לנו בתקציב. עכשיו, אני מודיע... אנחנו איתך בדבר. בלי הערות שלכם, שאני מסיים, באתי לברך. אז כדאי שתפנימו שהולכת להיות תקופה מאוד קשה, יכול להיות שתהיה גם סוערת עם השבתות של כל המערכות, כי אנחנו לא רואים איך אפשר לקצץ 20 מיליארד שקל, בוודאי קוראים עיתונים, יש תוכנית לקצץ 20 מיליארד שקל בתקציב, תקציב המדינה לשנת 2013, שגם יהיה ב-2014. ומאחר ואני ישבתי בדיונים עם האוצר, הם מבקשים מהרשויות האיתנות 1.2 מיליארד שקל בהסכמה להעביר להם מהארנונה. אתם מבינים מה אני מדבר עם זה? מיליארד. בהסכמה? כן. זה לא חייב להסכים. בהסכמה, ומיד אגיד לך מה ההמשך. זה לא כל כך פשוט. אבל כשאני אומר לשר האוצר, אם אתם לא יודעים לנהל, תלכו הביתה עם כל האנשים. יש לי מאוד אהבה היה לי לשתיים. זאת אומרת, מי שיודע, שילך הביתה עם זה עסק פרטי, מטבע הדברים, בעלי המניות, מעיפים את האנשים שהכניסו את המיליון כאלה. הוא אומר, אנחנו ניתן לכם אישור חריג לעלות את הארנונה. אמרתי, אני אעלה את הארנונה ואני אהיה הרשע כדי לממש שירותים שלך? תעלה איתה, תעלה מס הכנסה, תעלה את המע"מ. מה אתה רוצה מהתושבים? תושבים משלמים ארנונה. לפנות את האשפה, לטאטא את הרחובות, להחזיק את הגנים הציבוריים, להחזיק כבישים, תחזוקת מדרכות, תאורת רחוב, זה ארנונה. וזה בגלל ארנונה. לא בגלל שירות ממלכתי. זה שאני יעיל, הכי יעיל במדינת ישראל מבחינת הוצאות השכר, אז אני הוצאתי את הוצאות השכר לרמה הכי נמוכה, ב-32%, כאשר השכנה שלנו בסביבות ה-50%, ראשון לציון. ואני יכול לאפשר לעצמי להוציא הרבה כסף לדברים שאני מאמין לזה, חינוך ורווחה. רק ברווחה אנחנו עושים למעלה מ-30 מיליון שקל. למה אני צריך לממן את התושבים שמדינת ישראל אמונה, אנחנו מדינת רווחה. היא על פי חוק צריכה לממן 75% מהשכר של העובדים הסוציאליים. למה היא משלמת לי רק 50? למה היא צריכה להוריד אותי? עכשיו היא רוצה להוריד אותי ל-25%? שהמדינה תממן ואני אממן 75%. בגלל שאני לא גירעוני, בגלל שאני מקבל פרסים. המינהל תקין, משהו פה עקום קורה במדינה, ואני אומר את זה בכאב גדול, שאלה שהם בסדר, מקבלים עונש, אלה שלא בסדר, מקבלים פרס. אבל אתה לא יכול לעשות שום דבר, לכן אני בא ואומר, אני חייב להיות ישר והגון ולומר את הדברים בצורה הכי ברורה, כי זה מה שהולך